פסוק קריאה לשבת, פרשת בלק, try again. פרשת בלק, כתוב, פותחת ככה, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. בלק בן ציפור, מלך מואב, פוחד ממה שעם ישראל עלול לעשות גם לארצו, והוא שולח לקרוא לבלעם גדול נביאי הגויים כדי לקלל אותם. כתוב בפרשה שלנו שבלעם היה ממש כמעט בדרגתו של משה רבנו, שהוא ממש דיבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. כתוב, ויאמר בלעם אל האלוקים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי, זאת אומרת הוא ממש דיבר איתו. וכך, בלק בן ציפור מלך מואב זומם יחד עם בלעם בן בעור להשמיד את עם ישראל. הם מסתובבים מגבעה לגבעה, מקריבים קורבנות ומבקשים את עזרת הקדוש ברוך הוא לפגוע בעם שלו. ואנחנו אפילו לא יודעים מכל מה שמתרחש. אנחנו לא מודעים לכל הניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא עושה עבורנו, ללא ידיעתנו בכלל. אין לנו מושג איך בא לידי ביטוי ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא עלינו. שוב, בדיוק כמו שקראנו בשבת על הניסים העצומים שנעשו לעם ישראל בנחל ארנון, ושגם עליהם לא ידענו מהם. איזו השגחה פרטית מופלאה משגיח עלינו הקדוש ברוך הוא. דברים עצומים מתרחשים, עניינים של חיים ומוות ממש, ולנו אין אפילו שמץ של מושג. השגחה כל כך מופלאה שאפילו כשבלעם מנסה שוב ושוב לקלל את עם ישראל, במקום קללות, יוצאים לו, יוצאות לו ברכות. מה טוב הוא אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. בלק רותח מכעס, אין לו מושג שיד השם בדבר, והוא חושב שבלעם פשוט לא עושה את העבודה שלשמה הוא שכר את שירותיו. ויחר אף בלק אל בלעם, ויספוק את כפיו, ויאמר בלק אל בלעם, לקוב אויבי קריאתיך, והנה ברכת ברך זה שלוש פעמים. אני קורא לך לקלל, ואתה, לא רק שאתה לא מקלל, אתה מברך שלוש פעמים. אם בלעם היה מקשיב לאתון שלו, הוא היה יודע שהוא יוצא לשליחות עקרה. שהוא לא בכיוון הנכון. הוא היה מקשיב לאתון שלו, הוא היה מבין שמה שהם זוממים לעשות לעם ישראל לא יצליח. כי האתון שלו עצרה אותו שלוש פעמים. ובפעם השלישית אפילו פתחה את פה ודיברה אליו. והוא בשלו. הלאה, קדימה, המשיכי, אני צריך לקלל את עם ישראל. מקטנות למדנו שכשאנחנו לא מצליחים לעשות משהו, אנחנו פשוט צריכים להתעקש ולחזור על העשייה כמה פעמים שצריך עד שזה יצליח. רואים את זה נהדר כשתינוק מתחיל ללכת. הוא יותר נופל מהולך, ובכל זאת הוא לא מתייאש. הוא ממשיך עוד פעם ושוב עד שהוא מצליח. את המסר הזה הפנמנו ואנחנו מיישמים אותו מאז לכל אורך חיינו. מתעקשים להצליח, לפרוח שרוכים, לקלף תפוח אדמה, לכתוב, לקרוא, ללמוד כל מיני מיומנויות חדשות כמו ללמוד לנהוג. אלה הם חיינו. וכשזה לא הולך, try again, עד שנצליח. ולכן קשה לנו באמת להאשים את בלעם שדפק באתון שלו שוב ושוב להמשיך ללכת, כשהיא לפתע פתאום נעצרה לו באמצע השליחות שלו לקלל את עם ישראל. כי איך בן אדם יכול לדעת מתי זה יצליח, מתי זה נכון להמשיך ולהתעקש ולנסות שוב ושוב עד שיצליח, ומתי להבין שאם זה לא הולך צריך להפסיק? איך נדע מתי זה נכון להרים ידיים ולוותר, ומתי חשוב להתעקש גם אם זה לא הולך בקלות? האמת היא שהקדוש ברוך הוא ניסה להראות לבלעם שהדרך שהוא צועד בה לא מביאה אותו למקום הנכון. הוא שלח לו מלאך, אלא מי שראה את המלאך לא היה בלעם אלא האתון שלו. שלוש פעמים עצרה האתון באמצע הדרך כדי שלא לדרוס את המלאך, ושלוש פעמים הכר את הבלעם שתמשיך ללכת, כי הוא לא ראה את המלאך. כתוב בפעם הראשונה, ותראה האתון את מלאך השם ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה. ויח בלעם את האתון להטותה הדרך. ובפעם הראשונה היא סוטה בקלות מהדרך. פעם שנייה, ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה, ותראה האתון את מלאך השם, ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ויוסף להקוטה. ובפעם השלישית, ויוסף מלאך השם עבור, ויעמוד במקום צר, אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל. ותראה האתון את מלאך השם ותרבץ תחת בלעם, ויחר אף בלעם ויח את האתון במקל. אנחנו רואים שלושה שלבים היו בעצירות של האתון. בפעם הראשונה, סטייה קלה מן הדרך. בפעם השנייה, חיכוך כואב. ובפעם השלישית, חוסר יכולת פיזית להמשיך. השם ניסה להעביר לבלעם את המסר שהוא לא בכיוון הנכון, כשבכל פעם עוצמת אי הנחות גוברה. המכשולים שבדרך השתנו. לא חלש, לא חזק, יותר ולא רואים, כן? כל פעם בעוצמה אחרת, חזקה או שגוברת והולכת. המסר האמור היה לעבור מתישהו.
השיא היה כשפתחה אתון את פיה ודיברה, ויפתח השם את פי האתון ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי כיתני זה שלוש רגלים? רק אז הבין בלעם את גודל טעותו, רק אז הוא הבין שהוא התעקש במקום שבו היה עליו לחשב מסלול מחדש ולעשות אחרת. ואנחנו? האם אנחנו שומעים? האם אנחנו רואים נכון? האם אנחנו קוראים נכון את המציאות? האם אנחנו יודעים מתי זה נכון להמשיך ולהתעקש, ומתי לוותר ולעבור הלאה? האם גם אנחנו נופלים בפח של בלעם ודוחפים הלאה כשאנחנו אמורים לעשות אחור הפנה? מה יש בעצם לפרשה ללמד אותנו בעניין הזה? במקרה של בלעם זה היה קל, כי שלוש פעמים דיבר עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו שלא לצאת לשליחות שמטיל עליו בלק. וכמו תמיד אצל הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מינה, שלוש פעמים גם ברך בלעם במקום לקלל. שלוש, שלוש, שלוש יש לנו. ואם זה לא הייתה סוכריה היינו מרחיבים, אבל אנחנו בסוכריה. במקרה שלנו היה ברור אם רק לא היה מניח לשנאה לעבר את עיניו שהוא לא בדרך הנכונה, כן? אבל איך אנחנו אמורים לדעת? כי גם לנו הקדוש ברוך הוא גילה מה הוא רוצה, נכון? הוא לא מדבר איתנו פנים אל פנים כמו שהוא דיבר עם משה רבנו ולא כמו שהוא דיבר עם בלעם, אבל גם לנו הקדוש ברוך הוא מגלה מה הוא רוצה ומה נכון בעיניו ומה בעיניו היא לא הדרך הנכונה. כל מה שגם אנחנו צריכים זה לא לתת לשנאה לעבר את העיניים שלנו, או לתת לפחד להעיב על זווית המבט, או לעצלות למסכת שדה הראייה. בתוך תוכו של כל אחד ואחת מאיתנו יש מצפן פנימי, מצפון, שלוחש לו בשקט אם כן או לא. אלא שאנחנו חיים בעולם רועש כל כך שקשה לנו לשמוע את הקול הזה. אנחנו חייבים למצוא רגעים של שקט שבהם נתחבר אל עצמנו, ונוכל להקשיב למצפן שלנו, אם להמשיך או לא להמשיך. יש לנו אחד את השני גם לשוחח, לדבר, להתייעץ. אנחנו לא לבד. גם אם לפעמים נדמה לנו בעולם הגדול הזה שאנחנו כל כך בודדים, אנחנו לא. כי כמו שראינו, הקדוש ברוך הוא משגיח כל הזמן. ואם לא בטוחים, הספר הכי נמכר בעולם על המדף או על המסך, הכי זמין, וכל התשובות לכל התהיות שם. אם נתרגל, נתרגל. בגלל זה קוראים לזה אמונה. זה עניין של אימון. והילדים שלנו מתבוננים בנו כל הזמן, הם רואים ולומדים הרבה יותר ממה שאנחנו עושים, הרבה יותר ממה שאנחנו עושים, מאשר ממה שאנחנו מטיפים. אנחנו לא לבד, ניסים גדולים מתרחשים סביבנו כל הזמן, אפילו שאנחנו לא מודעים ולא יודעים. כמה נהדר לשים לב ומדי פעם לראות את ההשגחה הפרטית הזאת. אז שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך, וביום ראשון צום י' ז' בתמוז קל ומועיל. באהבה, סמדר.